נושאות כדרותיהן לתנור המרכזי על מנת שהסכינה, חמין מרוקני, תהיה מוכנה לשבת. ליל שבת, נקודת המרכז והכובד של חיי המשפחה היהודית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדישנו ומסוות וציוונו ליד נענה השבת. כל תרדות השבוע נשכחות, והבעל השב מבית הכנסת משוחח שיחה של הרחבת הדעת עם אשתו וביתו. דומה שכל החיים היהודים מובלים אל כמה ימי שיא הנותנים משמעות לשאר הימים. ראש השנה ברחוב היהודי. העדה כולה בבתי הכנסת שופכת תפילתה לפני האלוהים. מרחוב בתי הכנסת מצטרפות תקיעות השופר לתקיעה גדולה אחת. שנה טובה. גם השמחה מצויה ברחובות המלח. שמחה עמוקה התבועה בדפוסים מסורתיים. הנה למשל טקס החנה. טקס זה הנערך ערב יום הנישואין בא לבטא את ההסכמה המלאה של החתן והכלה להתקשרות, והוא נערך בחוג אינטימי של בני המשפחה.
בתפילה מלבישים את הכלה בבגד המסורתי, וכל חברותיה וידידותיה עונדות לה את תכשיטיהן, כמנהג היהודי העתיק המבקש שלא לבייש בנות עניים ביום שמחתן. לאחר מכן מוליכים את הכלה אל חתנה. וכאן מביאים את צמח החנה, שהוא נוזל אדום הנמרח על הידיים. וזהו אות השמחה.